בשעות הבוקר המוקדמות התפוצץ פצמר בכניסה לגן ילדים במועצה האזורית אשכול. אם תשאלו את התושבים, זה לא דבר חדש, אבל גם הפעם למרבה המזל לא היו באותה השעה ילדים, והנזק מעיד על החיים שניצלו. איציק זוהר, עצים הפרטים. תחושה שאנחנו במטווח. עכשיו לפחות אנחנו במטווח. לא נעים. קשה? פיצצת מרגמה שנורתה הבוקר לאזור המועצה האזורית אשכול פוגעת ממש ליד הפעוטון הזה דקות לפני שהגיעו הילדים. זה מפחיד, אבל אין מה לעשות. באיזשהו שלב גם מתרגלים לזה. אבל בפנים הכל בסדר? הכל בסדר, גם הילדים בסדר. יופי. הנזק שנותר גדול, אבל הרסיסים הרבים שהתפזרו כאן לא חודרים את מבנה הפעוטון הממוגן. בשש בבוקר נפל כאן פצמר, בשבע הגן נפתח והכל תקין והכל עובד. וזה מה שמשמרת לנו את תחושת הביטחון. העובדה שיש כאן מיגון עשתה את ההבדל בין להצליח לקיים שגרה ולהמשיך לחיות כאן לבין לא. חצר המשחקים הזאת נותרה היום מיותמת. הילדים שהגיעו לכאן למרות הנפילה נשארו לאורך כל היום בגן, ורק בנס המקרה הזה נגמר ללא נפגעים. כולנו חיים כאן במסלול של 10 שניות, ממש ככה. זאת אומרת, אנחנו גם את הדרך מהבית לגן, תמיד, אני בטוחה שכל הורה כאן מתכנן עם דרכי המילוט האפשריות ולאיזה בית הוא יוכל להיכנס בדרך. ובאמת, מאחר ולכל בית כאן יש חדר ביטחון, ויש כאן לא מעט מיגוניות פזורות ביישוב, אז בגדול יש לאן לברוח בטווח הזה. הירי ליישובי הדרום נמשך, במקרה הזה המבנה היה ממוגן, אבל ביישובים סמוכים שנמצאים קילומטרים בודדים מהגבול, מוסדות חינוך רבים עדיין לא ממוגנים.